בוקר טוב. Good morning. ברוכים הבאים לזמן לשבת ולשים לב מה שלמנו היום. אז בואו ניקח מקום נוח לשבת, אם זה על כרית או כיסא או מזרון, לא משנה. שיהיה לנו נוח. וניתן לעצמנו זמן להיות כבדים, לשחרר, לסמוך על הרצפה שהכל תומכת בנו היום. ונבדוק המקומות איפה שכפות הרגליים שלנו נוגעות, תחושה. כל המקומות שהגוף נוגע במשהו, התחושה בכל המקומות. אפשר לשים לב שהגוף נושם, אנחנו לא עושים שום שינוי, רק שומת לב. ונבדוק את הגב, את הכתפיים. הזרועות שלנו ואת הכפות הידיים ועל מה הן נוגעות כרגע. ובואו נעשה שינוי אחד קטן, כאילו חוט מושך אותנו לכיוון התקרה, לשמיים, גב ישר. ראש למעלה, סנטר מעט מוכנס, כתפיים רפואיות, בואו נוציא אוויר. ניתן לעצמנו להיות ריקים לכמה שניות, ואז להכניס אוויר טרי, להתמלא עם הבטן בתוך בית החזה, להיות מלאים, ואז להוציא שוב פעם. וניתן לגוף לנשום. ושיושבים כאן, שמים לב שאוויר נכנס, שאוויר יוצא, ותוך כדי את הנשימה שלנו, תבוא בטח מחשבה. מחשבות אוהבות לחגוג כשאנחנו יושבים. הנה הזדמנות שלנו לשים לב מהן. ואם אפשר לראות, נסתכל שנייה, נשים לב מה זה. זה חשוב. ובלי להיכנס לסיפור של המחשבה, נגיד לה שלום. ולהחזיר את תשומת לב לנשימה. שאוויר נכנס, שאוויר יוצא. ואופס, הנה באה עוד מחשבה. כל כך חכמה. אבל לא משנה מה זה. זיכרון. דברים שנצטרכה לעשות, לא משנה. נסתכל על המחשבה, נכיר בה, וכמו ענן בשמיים, נגיד לה שלום, ניתן לה לצאת, להחזיר את תשומת לב, לנשימה. שאיפה, נשיפה. וכל פעם שבאה מחשבה חדשה, אנחנו נעשה אותו דבר. לפעמים המחשבה יותר חכמה מאיתנו,
זה ייקח כמה רגעים עד שאנחנו נשים לב, אבל זה בסדר, לא משנה. רגע שאנחנו שמים לב שיש מחשבה, נסתכל מה זה. אפשר להגיד לעצמנו, מחשבה, אני רואה אותך. להגיד שלום. ולהחזיר את תשומת לב לנשימה. בגלל הרצון שלנו להיות כאן כרגע, זה הדבר הכי חשוב. אז אוויר נכנס. ואוויר יוצא. ושוב פעם נשים לב לגוף. אולי יש מתחים כבר. נשים לב לאן הם הגיעו. שווי נכנס. שווי יוצא. בעוד שנייה אנחנו נצא מהמצב הזה. נחזור לחדר. וכל פעם שבא לנו לחזור. זאת אומרת לב הנשימות, אנחנו פשוט צריכים לעשות את זה. תמיד אפשר לחזור להקלטה הזאת. אז עכשיו, בואו לאט לאט לחזור לרעיון שאנחנו יושבים, לנער כפות ידיים, את הזרועות, את הכתפיים, לנער אותם. אפשר לזיז קצת את בית החזה, את הבטן, את הגב. זיז את הגוף מעט. ואפשר להוסיף רגליים, לנער אותם, גם כפות רגליים, לנער. ואז עצור. ואנחנו נעשה כמה נשימות בעזרת הידיים, להגל אותם למעלה, להכניס אוויר, אז הראשון יחד איתי, להכניס אוויר, להגל ידיים, למלא את הבטן בית החזה, להזיק את זה שנייה, להוציא. להוריד ידיים. ועוד כמה, להכניס אוויר, להגל את הידיים למעלה. להוציא אוויר, להוריד את הידיים. ולהכניס אוויר טרי. להוציא את האוויר, ויחד עם זה כל הדאגות אם יש. להוציא, להוריד ידיים. עוד פעם אחת, להכניס אוויר, להגל את הידיים. הפעם שנוריד את הידיים, נעצור, אנחנו כף יד לכף יד באמצע הגוף, עד גובה הלב. להרגיש את המגע בין כפות ידיים ואת הלב. זה הזמן לאכול את עצמנו, לעצמנו, דברים טובים להיום. May I be healthy. May I be safe. May I feel relaxation. בריאות, ביטחון, רוגע, או כל מה שבא לכם. ויחד עם זה להגיד לעצמנו תודה שעצרנו, ואני אומרת לכם תודה שהייתם איתי כרגע. תודה רבה, שיהיה לנו יום נפלא. Have a wonderful day.